מה ביחס לארגון בני נוח ולחג שיצרו למענם ביום כ"ז מחשוון. כ"ז מחשוון זה היום, זה היום שנוח יצא מהתיבה, לכן בחרו את היום הזה. היום יש כנס גדול של רבנים, לא של בני נוח, אלא של רבנים, על הנושא הזה של בני נוח וכו' וכו'. אז מה אנחנו חושבים על קירוב בני נוח? נו, זה ברור. אנחנו מתפללים כל יום לתקן עולם במלכות שדי וכל בני בשר יקרוב ישמך לפנות אליך וכו'. כל המין האנושי צריך לחזור בתשובה, כל המין האנושי צריך ותמלא הארץ דת את השם כמים לים מכסים, לעשות תשובה ולהיות צדיקים ולהתנהג כמו בני אדם בצלם אלוקים. נו, זה ברור. אין מצווה לגייר את כל המין האנושי. אפשר להיות חסיד אומות העולם, צדיק אומות העולם, אבל צריך להיות צדיק וחסיד. ולכן ודאי אנחנו בעד. אבל אנחנו לא יודעים איך המין האנושי יחזור בתשובה. יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים. אנחנו גם לא יודעים, אומר הרמב״ם, בהלכות מלכים, פרק י"ב, כל העניינים של המשיח, אף אחד לא יודע איך יהיו עד שיהיו. אבל אנחנו יודעים כמה דברים. יודעים שבימות המשיח יהיה עצמאות, יהיה מלחמה, יהיה חזרה בתשובה, אבל איך לא יודעים. לגבי הגויים לא יודעים כלום. רק יודעים שבסוף ותמלא הארץ דת את השם. אצלנו אנחנו יודעים איך ותמלא הארץ דת את השם. צריך להרבות אהבה, צריך להרבות אמונה, ועל ידי זה עם ישראל יחזור בתשובה. ייקח שנים, עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, אף אחד לא יודע, אבל זו הדרך שנחזור בתשובה. אבל לגבי הגויים, איננו יודעים איך יחזרו בתשובה, וכיוון שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. למה לא? למה לא ללמד אותם מצוות בני נוח? אפשר ללמד אותם, הם לא רוצים ללמוד. חב"ד, מזמן מזמן, מדפיסים שבע מצוות בני נוח, מתורגמות בכל מיני שפות, בכזה פלסטיקים קטנים, מחלקים, וכלום. חושבים שהגויים יראו פתק של חב"ד, ויחזרו בתשובה? הם אנשים רעים. מה, אין שם אנשים טובים? מה, יש אנשים טובים? חסידי אומות עולם, צדיקים אומות עולם, אז הם לא צריכים את הפתקים של חב"ד. יש בעולם בערך 70 קהילות של בני נוח, בקשר עם הארגון הזה, ארגון בני נוח. אז כמה זה 70 קהילות? כמה יש בכל קהילה? 100. 70 כפול 100? 7,000. כמה יש כדור הארץ? 7 מיליארד. 8 מיליארד. אז זה מיליונית. הם לא מתעניינים בזה, הגויים. גם יש ודאי, אמרנו, אנשים טובים וישרים, אבל בפועל הם לא מתעניינים. לכן אנחנו יכולים, אנחנו רואים איך שלמה המלך השפיע. אבל זה לא אומר שעכשיו זה כמו שלמה המלך. שלמה המלך בנה מדינה מופלאה, מלא הצדק, מלא היושר, ומלכים היו באים, כגון מלכת שבא. ותנסהו בחידות, לא חידות, כן, קווה ונחבא וכו', חידות עמוקות
של היקום האנושי, ולא היה עוד רוח בפיה. אז אנחנו יודעים שעמים הושפעו, אבל לא הושפעו על ידי שלמה המלך, כי הוא תרגם להם קהלת לסינית ושלח להם. אלא הם ראו שמלכות שלמה זה דבר ישר וקדוש וטהור, אז המלכים הישרים זה יקרין עליהם. אנחנו יודעים שיש דבר כזה הקרנה. גם אצל יהודים, גם אצל גויים, אפילו בעלי חיים. רמב״ם ידוע, הלכות דעות פרק ו' הלכה א' וב', דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו עושה כמעשה, שנאמר הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. ולכן מצווה מרמב״ם להידבק בצדיקים וכו'. עכשיו, גם בעם ישראל זה ככה. עיקר ההשפעה זה לא הדיבורים. זה מה שאדם הוא בעצמו. וגם על הגויים זה ככה. אנחנו נבנה פה מדינה של קדושה, של טהרה. הגויים יראו, הגויים הטובים, ויושפעו. והגויים הרעים יצאו למלחמה. זה מלחמות גוג ומגוג. אבל יגויים טובים יושפעו. אנחנו לא יודעים. אולי כן, אולי לא. אולי לא יושפעו. לך תדע. אולי המשיח יכבוש כל כדור העץ ויחריח את כולם להיות צדיקים. אולי. אולי הם ילחמו אחד נגד השני, ומרוב מלחמות בסוף יבינו שככה לא מתנהגים. אולי. איננו יודעים. על כל פנים, ללמד לגויים הלכות בני נוער, זה לא... זה פועל על בודדים. ובודדים זה לא שווה? בוודאי. גם אחד זה שווה. במיוחד שאנחנו לא פונים אליהם. הם פונים אלינו. יש גויים הרבה, מאוד מעריכים מדינת ישראל, ואומרים, אנחנו לא רוצים להתגייר, אנחנו רוצים ללמוד מכם. ובוודאי, אם גוי פונה ורוצה ללמוד, אפשר ללמד אותו שבע מצוות בני נוער, או ליתר דיוק, למד א' מצוות בני נוער. שבע מצוות בני נוער זה רק מצוות חמורות שחייבים איתה. אבל יש עוד שלא חייבים איתה, צדקה, כיבוד אב ואם, וכן הלאה וכן הלאה. מה אפשר ללמד אותם? אבל לחשוב שמזה תצא גאולה לעולם, אף אחד לא יודע. בינתיים, אלה מספרים זהירים, זהירים, זהירים. כן? כן, אמרתי. זה מה שעושים. והתוצאות, אפסיות. יכול להיות. מה זה לאט לאט? זה התחיל לפני הרבה זמן. אמרתי, חב"ד, הרבה זמן עושים את זה. ולפני הרבה הרבה שנים היה הרב אליהו בן עמוס זג. היה תלמיד חכם גדול באיטליה וזה. הרב אליהו זיני תרגם הרבה מהספרים שלו לעברית. כבר אז הוא ניסה להקים. תנועת בני נוח. ולא הלך. אנחנו לא יודעים ללכת ולדבר אליהם. רואים שזה לא מועיל. לא אמרתי להפסיק. אמרתי, זה טוב, תגן עולם, אחוז שדאי. אבל לא, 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 לא לנבא שבטוחים שזה יביא ברכה. אמרתי, אפילו אחד זה מביא ברכה. זה עשית מצווה גדולה. אבל אל תחשוב שפתאום ישמעו ואז יהיה פה דבר גדול. יש ארגון ששכחתי את השם, בני נוח, הרבה הרבה מפיץ וזה. גם הרב ציודה הוא נפגש עם קטה מקויה. אפשר לראות את, ה...
בספר, שכחתי את השם. רבינו, רבינו, כרך הלב. הפגישות של רב ציודה עם קטמקויה, של יפנים שאוהבים את ארץ ישראל, את עם ישראל. בסדר, אבל זה כמה זה? כמה מאות? כמה יש ביפן? מיליונים, מיליונים, מיליונים. אבל גם אחד, קטמקויה, זה בסדר גמור. במיוחד שהם פונים אלינו. אמנם, כמו כל הדברים האלה, אם אתה מקים ארגון כלל ישראלי, דתי, רוחני, צריך שיהיה מתואם עם הרבנות הראשית. לא שיש בזה איסור, ככה ראוי, ככה טוב, ככה יפה, ככה נחמד. אם כן, הדבר הכי פשוט שאנחנו מבינים, זה לא שעל ידי שנשלח להם חוברות, או ניתן להם שיעורים, אלא בזה שמדינת ישראל, היא תהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מה שהיה בזמן שלמה. והיא ממלכת כהנים וגוי קדוש, בדרך. עוד לא. עוד לא מדינה קדושה. ולכן, אם זה כך, כלל ידוע. אתה רוצה לגייר את כל הגויים. אולי תגייר קודם את היהודים. אולי אני עירך קודמים. אנחנו מאוד אוהבים את כל המין האנושי. אבל אנחנו יותר אוהבים את עם ישראל מהמין האנושי. אנחנו לא אוהבים את המין האנושי פחות מעם ישראל. אנחנו אוהבים את עם ישראל יותר מהמין האנושי. בסדר? אברהם אבינו אוהב כל המין האנושי. אהב המון גויים. אבל אחר כך אנחנו תלמידי אהרון הכהן. אוהב שלום, רודף שלום, מקרב את הבריות, אוהב את הבריות קרבן לתורה. עם ישראל. העבודה הזאת יותר עמוקה. אתה אוהב את כל הנשים, אבל אשתך אתה אוהב יותר. וכן הלאה. ככה צריך להיות. אז זה לא אומר שצריך לדחות מי שפונה אלינו. אבל הרבה עבודה יש לנו לגייר את עצמנו. מקום אחד הרב זל כותב. כהן, אנחנו לא נהין לתקן את זולתנו. לפני שנתקן את עצמנו. שזה דומה לכהן שעובד בבית המקדש. וביד אחת הוא עושה את עבודת בית המקדש, וביד השנייה הוא מפגל, כוונה מטמא. קודם תקן את עצמך, אחר כך תתקן אחרים. עוד לא תיקנו את עצמנו, אנחנו, עם ישראל. אז מה אתה אומר לאחרים? לא, אבל אלה שבארגון הם מתוקנים. זה בטוח, הם תלמידי חכמים. אני מדבר פה על כלל ישראל. אז אנחנו צריכים לתקן את עצמנו, במילים פשוטות. התורה היא אוניברסלית או היא לאומית, נציונלית? תשובה, שניהם. ועשך לגוי גדול, נציונלי, לאומי, ונברכו ברכה כבשלחת האדמה, אוניברסלי. אבל קודם לאומי, אחר כך אוניברסלי. במיוחד בימינו, אנו, מילא בגלות, אנחנו חיים בין הגויים, נושמים תרבות גויית, הם עוזרים לנו, אנחנו עוזרים להם, צריך להיות אוניברסלי. אבל כתוב במאמר מחשבות, שבעדר היקר, כרגע, במה אנחנו עסוקים עכשיו, עם ישראל, במה אנחנו עסוקים במאה השנים האחרונות? תחיית האומה. זה העבודה שלנו. צריך להתאמץ, למסור את הנפש לתחיית האומה. תחייה כלכלית, תחייה צבאית, תחייה לאומית, תחייה רוחנית, תחיית הקודש. צריך להיות עכשיו לאומי. לא להיות אוניברסלי.
כמובן זה לא אומר שאם אחד יגיד, יפה אמר אריסטוטלס, מיד נשרוף לו את הספר, בגלל שהרמב״ם בפירושו על פרקי אבות אמר, יפה אמר אריסטו, לשרוף, לא להגזים. אבל באופן כללי, המחשבות שצריך למלא את עם ישראל, זה לא מחשבות אוניברסליות, זה מחשבות שלנו. יש, הוא מסביר שם, שלושה סוגי מחשבות. יש מחשבות שהן כל כך כל כך כלליות, זה לא משנה מי אמר. אל תציק, אל תפריע לאנשים, תעזור לאנשים. זה לא משנה באיזה שפה אתה אומר. ב', יש מחשבות אוניברסליות, אבל אנחנו אומרים אותן בצורה אחרת. אנחנו מגיירים את המחשבות. זה לא הכל מה אתה אומר, אלא איך אתה אומר, וזה סגנון אתה אומר. אז זה בסדר. אם יש מחשבות משותפות לנו ולהם, מותר לנו לומר לעוד אותם. הרי הם שלנו. מה, בגלל שהם נגעו, אז כבר אסור לנו? אבל אל תגיד את זה בסגנון שלהם. תגיד את זה בסגנון שלנו. Hebrew. Jew. Speak Hebrew. לא רק השפה, אלא כל הסגנון. אחר כך יש מחשבות. הוא אומר סוג שלישי. עם לבדד ישכון. ובגויים לא יתחשב. המחשבות שלנו, שלהם, בכלל לא נוגעות לנו. אז לא צריך לעסוק בזה. מה זה הביטול ב-60, בסדר. אבל לא להתאמץ בדברים האלה. אמנם במאמר, שלוש כוחות במחננו, ידוע. הוא אומר, שלוש כוחות באומה. הכוח הדתי, הכוח הלאומי, והכוח הליברלי מוסרי אוניברסלי. אז הוא אומר שלוש כוחות. כן, אבל תסתכלו בשיחות הרב ציודה, בפירוש שלו על זה. העיקר זה הכוח הדתי, והכוח הלאומי. והכוח הזה הוא קטן, הוא זניח, הוא מצטרף, צירוף באלמה. הוא לא כל הכוחות הם אותו דבר. עכשיו העבודה שלנו זה להיות לאומיים. ולא אוניברסליים, בכל התחומים. אוניברסלי יהיה פירור, כי חייבים קצת. אבל זה לא עבודה שלנו. גם אוניברסלי במובן לקבל מהם, וגם אוניברסלי לתת להם. אבל אנחנו מלמדים כושים באפריקה לחרוש. זה פוליטיקה, זה יצר יחסים טובים. אחרי זה אמרנו כמה פעמים, צריך עוד בריתות עם הכי הרבה ימים. וזה לא עבודה שלנו. עבודה שלנו בפנים. אין היה מעשר שני. קודם תעשה טובות למשפחה שלך. במשפחה שלך. כולם, יש להם כסף, יש להם אוכל. הם מאושרים, הם לא במשברים, הם שמחים. תעשה טובות לכל עם ישראל. גמרתם כל עם ישראל, לא נשאר אדם רעב, לא נשאר אדם מסכן, וזה כולם, כולם, גמרת, כן? לכל המין האנושי. גמרתם כל המין האנושי, כל 7 מיליארד אנשים מסודרים, וזה בעלי חיים. אל תדלג, לך לפי הסדר, וכולו. לכן, כרגע, זה לא הראש שלנו. אבל עוד פעם אמרתי, אם יש גוי שפונה אלינו, רוצה להיות בן נוח, בבקשה. האם נוצרי יכול להיות בן נוח? בוודאי שלא. הוא מאמין בעבודה זרה. מצוות בן נוח זה לא עבודה זרה. האם מוסלמי יכול להיות בן נוח? בוודאי שלא. הוא כופר בתורה. האסלאם כופר בתורה. הוא אומר שהתורה בוטלה. תודה רבה. אז זה שקר. אז הוא לא יכול לבוא. האם גוי שכלי, אינטליגנטי, רציונלי, שמבין שצריך לקיים מצוות בן נוח, יכול להיות בן נוח, גם לא ברור, אומר הרמב״ם. בן נוח זה מי שמקיים 7 מצוות בן נוח, כי השם ציווה, אז הוא חסיד אומות העולם. אבל אם הוא מקיים 7 מצוות בן נוח, בהכרע הדעת,
בערבית, בארמית, סברה, הוא לא חסיד אומות העולם. הוא חכם מאומות העולם. זה לא אותו דבר, חסיד וחכם. חכם, כל הכבוד, חושב יפה, חושב נכון. חסיד, זה דביקות, זה קשר פנימי. גם זה לא ברור, שהוא חסיד אומות העולם. זה הרמב״ם, מלכות מלאכים. אבל מי שפונה, בוודאי, צריך לקרב כמה שאפשר, אבל זה דבר זניח. זה לא שהגיע כל הזמן ונהיה אור לגויים. קודם שיהיה אור לעצמנו, בסדר? ואנחנו לא אור לעצמנו. הרבה מעם ישראל הם לא שומרו תורה ומצוות, והרבה לא גם כשלים מוסריים וחמורים. אז אין לנו עבודה. כן, היהודי הזה רוצה לשאול. כיוון שהוא יהודי, אני עונה לו. לא, זה רעב, אמרתי, שש, שבע פעמים שכן. אם גוי הוא פונה אלינו, בוודאי שאנחנו מקבלים אותו. אם הוא לא פונה, אז מה? בוודאי שלא. אנחנו צריכים לעסוק בעצמנו. מה אתה עוד דואג לגויים ולא דואג ליהודים? זה לא מוסרי. אלא אם כן, יש צרכים פוליטיים. אם לא, זה לא מוסרי. קודם במשפחה, אחר כך עם ישראל, אחר כך הוא גויים. זה שחיתות הדבר הזה. אבל אברהם אבין, הוא רץ להביא את הגויים, לתת להם לאכול. למה הוא לא שמר ליהודים? כי לא היו יהודים. אך אמרתי, אברהם אבין, הוא כן כזה. אבל מאברהם אבינו עבר זמן קצת, צריך להתעדכן. אמרתי, אהרון הכהן. אהרון הכהן זה לא אהבת כל המין האנושי. לא ראינו שום דבר אהרון הכהן המין האנושי. אהרון הכהן זה עם ישראל. עטרת כהנים, אהרון. עטרת ירושלים, כן. הרב שרן בא אומר, לא ידע מה יהיה עד שיהיה. כן. הרמב״ם שם מדבר על עם ישראל. לגבי הגויים הוא לא יודע איך נהיה, לא נדע איך זה יהיה, כי אנחנו בכלל לא יודעים מה יהיה. לגבי הגאולה שלנו יודעים מה יהיה, אבל לא יודעים איך זה יהיה. שם לא יודעים אפילו מה יהיה. לא יודעים כלום. הכל ערפל מוחלט. אנחנו רק יודעים שיהיה כל הארץ דעת את השם. אז הכל זה מחשבות תיאורטיות, מרחפות באוויר עליון. אני הבנתי את הטענה של העמים מתעסק בזה, בנוח, אחת הטענות של זו אמירת כלפי עם ישראל, זאת אומרת, אנחנו מתחילים להתעסק בנוח, ואנחנו צריכים ללכת ללמד את עם ישראל שאנחנו צריכים לדאוג לגויים. שיש לעם ישראל תפקיד אוניברסלי. אבל כרגע אין לנו תפקיד אוניברסלי, כרגע יש לנו תפקיד בשבילנו. ואנחנו לא ממלאים אותו. אז מה, זה צביעות. אנחנו לא נהין לתקן אחרים לפני שנתקן את עצמנו. קשוט את עצמך, אחר כך קשוט אחרים. מדינת ישראל היא כבר בתחתית השלמות? מדד השחיתות, corruption index, מדד השחיתות מדינת ישראל מקום 35. כלומר יש 34 מדינות שיש פחות שחיתות ממדינת ישראל. שחיתות הכוונה שאני לא יודע מה שר, אז אני מכניס את הבן דוד שלי ואת הזה שלי וכל מיני תפקידים ומארגן להם איזה כספים וקליקות וכולו וכולו. מה זה שאמרנו מקום 64? אנחנו צריכים להיות מקום אחד. אפשר ללמד זכות
בנורווגיה, הכל שקט, בסדר, פה יש הרבה מתחים, בסדר, בסדר. אני מלמד זכות, אבל במקום ללמד זכות, עדיף ללמד מוסר. אז מה, מה, מה אתה רוצה לתקן אחרים? ואתה חושב שהעולם לא יודע מה קורה פה? ואתה חושב שהעולם לא יודע כל הלכלוכים שיש עכשיו בפוליטיקה, שכל אחד מלכלך את השני, אתה אידיוט, אתה טמבל, איזה פופצים, פופצים, כל זה ממלא את כל העיתונות העולמית. אחר כך תגיד, העולם, כן, אנחנו רוצים ללמד אותך מידות טובות. אז העולם יגיד, יירגע, יירגע. תלמד את עצמך. מה, הם אידיוטים בעולם? הם לא יודעים מה שקורה פה? נו, באמת. אנחנו גרים פה בבית של זכוכית, וכל העולם מסתכל עלינו. כל אדם שעושה אפשי, זה בכל העיתונות. למה דווקא? כי הם מרגישים עם ישראל משהו מיוחד. הכל הכל. יש עיתון נידח לא יודע איפה, בארצות הברית. למה פלוני נכנס לבית שלו בחברון? מה אכפת לך? נכנס בית בחברון. אין לך מה לעשות? לא, לכן, צריך להיות קצת ענב וכולו. לא, לא, זה... אמנם הנוער הוא אוהב לתקן, תמיד בבני עקיבא. איך נתקן את כל, כל עם ישראל וכל העולם? הוא מתקן את הכל. ירגע, תקן את עצמך. היה תלמיד שיעור א', הוא בא לרב ציודה, אמר, אני רוצה לתקן את עם ישראל, ללמד את עם ישראל, התלהבות טהורה. איך עושים? הרב ציודה באותו זמן שפך לעצמו עם הקומקום מים בכוס. שפך, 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 וזה התחיל להישפך הצידה. אמר התלמיד, הבנתי, והלך. ככה אתה תתקן. מה אתה רוצה? מסר לעם ישראל, שאנחנו צריכים לדאוג לכל העולם. אתה חושב שעם ישראל נאיבי? שעם ישראל שכח מה קרה בשואה? הוא זוכר טוב מאוד. עם ישראל, הישראלי, הוא לא אוהב את הייחוד האירופאי שנכנס לו בקשקס. הוא לא אוהב. תנו לנו לחיות עם עצמנו, אל תתערבו לנו בעניינים. הקיצור, עד שאתה מלמד עם ישראל שהוא צריך לדאוג לכל המין אנושי, תלמד אותו שאוכל כשר. ושבת. ומה יש עוד? עוד כמה דברים. זה תרגיל ידוע, הדבר הזה, אבל לא בזמננו, כלומר בתקופה באירופה, שהנוער המשכיל מאוד מאוד העריך את הפילוסופיה הכללית, את התרבות הכללית, הדברים האלה פעלו עליו. אמרו לו, אתה רואה מה שהתורה אומרת, זה דברים שהפילוסופים אומרים, וכולו וכולו. ולכן, בא הרב קוק, כתב את הספר מורה נבוכי הדור, ושם הוא מסביר את התורה ואת המצוות בסגנון אוניברסלי. הגיע לארץ, לקח את הכתב יד, שם בארון, ולא עסק בזה. הנוער פה בארץ, זה לא מעניין אותו, אריסטו. זה לא מעניין אותו. מה מעניין אותו? ארץ ישראל, עם ישראל, החיים פה, זה מה שמעניין אותו. נגיד לו, אריסטו, מה אכפת לו מאריסטו? איזה ישיבה הוא? הוא לא בישיבה. הוא לא בישיבה. מה, זרקו אותו? לא, הוא לא נכנס. כנראה, תלמיד גרוע. זה לא מעניין אותו. זה לא משכנע. מה, תגיד לנוער, אתה רואה? הוכחה שיש אלוהים, אפילו אריסטו אומר שיש אלוהים. במיוחד שהאלוהים של אריסטו. זה לא האלוהים שלנו. זה אלוהים
שהוא רחוק ואין לו קשר וכל זה. אז זה, בדור של הרמב״ם כן, או בדור המשכיל כן, בדור שלנו לא. הטענה נגד התורה, שזה הורס את העם, הורס את המדינה, הורס את הצבא. צריך להסביר לא נכון, זה בונה. בונה. כל פעם, דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו. לכן שהרב קוק הגיע לפה, הוא שינה כיוון. אז היה דוקטור קמינקה, יש איגרת בהתחלה. מאוד התרשם שהרב קוק, הוא אומר דברים שגם גויים אומרים, הפילוסוף ברקסון אומר, בלה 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 בלה. הוא אומר לו הרב קוק, אני לא יונק מכל זה, אני רק שם, יהדות. כבודו יפת, אני שם. ועם הדברים שלי, שאני רק לומד משם, אוהלי שם, זה תופס את הלב של כבודו, כבודו שיכנע אותי, שכדי להחזיר, עוד פעם, כדי להחזיר את הנוער בתשובה, אני לא זקוק לתרבות הגויים, אני זקוק לתרבות שלנו. אבל כמובן, בצורה מעמיקה, וכו' וכו', אני לא צריך. כל מה שהפילוסופים הגויים אומרים, יש אצלנו הרבה יותר טוב. אז זה לא יעזור, תגיד לו, גם אריסטו אמר. אתה רואה, גם הגוי הזה הוא בנוח. אז תהיה גם אתה בנוח. בנוח אני מוכן להיות, לא, לא מצוות. זה תמיד החילוני אומר, מה אתה רוצה ממני? אני לא גונב, אני לא משקר, אני עוזר לכולם, אני אדם טוב. בשביל מה אני אצלח כל המצוות? אתה בן נוח. אבל התורה זה מדרגה מעל. זה קדושה, טהרה, עליונה, נשגבה. לכן, אני... עוד פעם, לא צריך לשלול את זה. אמרנו, גוי בא, מתקרב. ודאי צריך לעשות לו טובה. גם אם גוי הוא רעב, צריך לתות לאכול. רחמיו על כל מעשיו, וכולו וכולו. ולפני שאתה מקרב אותו, לא צריך להרחיק אותו. לא צריך לשים מודעות מוות לערבים. אתה מטורף, מה אתה עושה מודעות מוות לערבים? זה שקר וכזב, וזה לא... מה? אתה רוצה לשים מוות למחבלים. טוב, זה אני מסכים. מוות לערבים. זה לא אנושי. מה, כל הערבים רוצחים? לא נכון. טוב, עד כאן. תרגישו בנוח.